לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם שובי גם יגאל סמטוי איתי המלך והיום יש לנו, אנחנו מתחילים סדרת חדשה של צעצועים שנקראת ספייקס ספייק זה מרגלים אוקיי, זו סדרה של מרגלים קודם כל אני רוצה להגיד תודה ענקית ל... מוטי סטאר על כך שנתנו לנו את המכשירים המגניבים האלה למרגלים ילדים כדי שנוכל לזכור אותם עבורכם אז אנחנו נעשה כל שבוע סרטון של אחד ויהיו עוד בעתיד כרגע יש לנו פה שלושה דברים אז אנחנו נתחיל היום מזה אוקיי, זה הפצצה המתגלגלת פצצת קול מתגלגלת, הפתעה לפורצים שבוע הבא יהיה לנו את משקפת לילה, לרגע לילה ביום ושבוע אחרי זה יהיה לנו מעבד קול בשביל שנוכל להסוות את הקול שלנו אז זה יש סרטונים קצרצרים, חמודים כאלה שאנחנו נראה מה המוצרים האלה יודעים לעשות אז אנחנו מדברים פה על פצצת קול אוקיי, שהיא בצורת כדור, יש לה מיקרופון, יש לה ארבעה חיישנים של תנועה, אוקיי, הספיקר בפנים, כאילו רמקול בפנים, וכפתור הדלקה וכיבוי וכפתור הקלטה, אוקיי, אנחנו אמורים להקליט משהו שאנחנו רוצים, לגלגל את זה קדימה ואז תהיה הפעלה, אוטומטיש. מה אתה אומר? זה דורש כמה סוללות? זה דורש שני סוללות דאבל-A. אז יאללה, בואו נפתח. כן. יהיו לפתור את דברים חדשים אז איתה, אתה הולך להיות סופר מרגל על אופה, תראה איזה יופי מקדים, נכון? יש לנו פה בפנים גם תביא שהוא יהיה יותר קל כן, אבל חכה, נכניס סוללות זה אומר שיש בזה פלסטיק והכל זה לא סתם משהו פשוט אבל יש פה גם הוראות בעברית שזה נורא נחמד אוקיי בואו נפתח את זה אוקיי, כתוב פה איך להכניס את הסוללות ואיך להפעיל אנחנו צריכים להפעיל, להעביר את זה למתג און אפשר להקליט הודעה ואז לשחרר את המתג ולהיות מוכנים לגלגל את הרימון הזה, נקרא לזה ככה אז יאללה, בוא קודם כל נכניס סוללות, נראה איך זה עובד אז ככה נראית הפצצה שלנו מחוץ לאריזה, זה צורה של כדור בצבעים של איגלס מטוי שזה אומר שחור אדום, יש פה גם קצת כסוף יש לה חיישנים מארבעת הכיוונים, אנחנו רואים את החיישנים האלה פה אוקיי? זה הפלסטיק הקצת שקוף הזה יש פה אפילו לד שנדלק שאומר לכם שזה עובד ובואו נראה אם זה מתגלגל איתי זה מתגלגל ומה שנחמד שזה תמיד מתייצב רגע בוא נגלגל את זה על הנקודה, תכף אתה תראה את זה עם הרמקול למעלה, אוקיי? כן, כי למטה יש הרבה משקל. כן, הם עשו את זה בצורה מאוד מיוחדת כזאת, ואז זה עומד על זה, וארבעת החיישנים שלכם פועלים. אז אנחנו יכולים להקליט מה שבא לנו, אוקיי? אנחנו יכולים פשוט להניח את זה, וזה כאילו שומע לנו על החדר, זה יכול להפתיע אנשים שנכנסים, או שאנחנו אפילו יכולים לגלגל את זה לאיזשהו חדר, כי זה מתגלגל, ואז להפתיע את האנשים. הטיפול מאוד פשוט, יש לנו פה כפתור, אוקיי, און אוף, אנחנו יכולים להדליק ועכשיו אנחנו פשוט צריכים להקליט עם הכפתור האדום, לוחצים גנב, אתה נתפסת על חם, תתכונן לפיצוץ בעוד 3, 2, 1 קבום סיימנו את ההקלטה, עכשיו אנחנו מוכנים, שמנו את זה לא לזוז איתי עכשיו תראו, אנחנו זזים גנב, אתה נתפסת על חם, אפשר להקליט לפה צלילים שונים, נכון? גם... כל מה שבאחר. כן, אפשר להקליט ממש פיצוץ, אפשר להקליט כלב נובע. למה? אני פעם ברחב, מתכונן את פיצוץ, בואו, שלוש, לא הספקתי לדעת את הפצצה. אז אתם יכולים ממש להפתיע, ואנחנו אפילו, לדעתי, כדאי שנלך ונפתיע ככה, מה אתה אומר? כן. אז זה יכול להיות נורא מגיע, בוא תקליט אתה משהו, ככה. עכשיו תעשו סאב, או לייק, או תגובה. כל הכבוד, או שלושתם. או שלושתם. זה משכנע מאוד. ואז עושים את זה שלוש פעמים, ואז יש לה... יאללה. מלכודת לגנבים בקיצור,
בקיצור, ראיתם איך הדבר הזה עובד? אפשר להבטיח חברים, בני משפחה, נכון? אחים, אחיות, להציג להם חיות גם. אפשר להקליט כלב נובח, כל הכל להיות תחמד, נכון איתי? אז חברים, תרשמו בתגובות מה אתם חושבים על הפצצה הנהדרת הזאת. אם אהבתם את הסקירה שלנו? שימו. אהבתי, נכון? עוד פעם, שימו לנו. לייק ענק. ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, בבקשה, תירשמו אחרי התחתנות שיצא סרטון ספיי איקס חדש. כאן אתכם מיגל מיגל סמט טויז. ואיתי המלך. תודה שאתם איתנו, וניפגש בסיקור הבא. ביי.